For those of you that want to know what we're all about, it's like this, yo. אנחנו בפסטיבל שובר מסך. פסטיבל מה? שובר מסך. מה זה שובר מסך? את מי צריך לשבור? פסטיבל שובר מסך. איך שובר מסך? שובר מסך, 2014 יוצא לדרך. איזה פסטיבל שובר מסך, פסטיבל טלוויזיה. שלום, בוגרי פסטיבל שובר מסך. שובר מסך? כן. כן, שובר, שובר, לא שומר. מעלה, יצא לדרך? פסטיבל שובר... פסטיבל שובר 2014, בהצלחה. שובר מסך. הלו, שובר מסך. תשברו מלא מסכים, מקווה שיהיה לכם טוב וכיף, ותעשו חיים ותצליחו במה שאתם עושים. ביי. אז מה למעשה אנחנו עושים שם? אנו רק מפיקים את פסטיבל הטלוויזיה הגדול בישראל. אז נתראה ב-13 במאי.